אוקיי, אז אני שוב חוזרת, קודם כל שלום לכם, יופי לראותכם, ואני שוב חוזרת על ה-EFT שדיברנו אתמול, שלחתי לכם היום קישור שיהל שלחה לי, ויש לי עוד קישור אחד שאני קודם רוצה לעבור עליו לפני שאני שולחת לכם. תעשו גם חיפוש, גם אם מציעה שנעשה חיפוש בגוגל, יבקשו EFT באנגלית, EFT, ויש את זה גם באנגלית וגם בעברית, יש המון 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 שם. היא למדה את הכל גם כן, הכל באינטרנט היא למדה. אז גם כולכם יכולים ללמוד את זה באינטרנט. כן. וזה גם די דומה למה שאנחנו עושים פה בצ'יקונג, כי זה רפואה סינית, משתמשים ברפואה סינית, משתמשים בכל הנקודות האלה, היא גם כן מדברת שם על המרידיאנים, מדברים שם על המרידיאנים, שהצ'י, שזה כוח החיים, עובר בתוך הערוצים בגוף שלנו, שזה מרידיאנים, מדברים בעיקר על 12 מרידיאנים עיקרים, ו... אז תקשיבו לזה, זה טוב, ואנחנו בצ'יקונג עושים יותר כאילו התעמלות קלה, אבל לא לגמרי. אז אתם זוכרים שאנחנו גם משתמשים בתנועות, גם תנועות קלות, גם תנועות פיזיות, מתיחות, בדברים אחרים פיזיים, וגם משתמשים, לפעמים משתמשים בנשמה שלנו, שזה יהיה משהו ספיריטואלי שאנחנו נותנים אהבה לעולם, וגם מקבלים אהבה כשנותנים, וגם משהו תודעתי. כן, שמשתמשים בעין השלישית שלנו, שפה בין שתי הגבות, ובצ'קרה השביעית, שזה צ'קרת הכתר, שאנחנו מקבלים את הצ'י מהשמיים, כן? אני ממשיכה להכניס אנשים לאט לאט, כן? אז זה מאוד דומה, ה-EFT מאוד דומה, תקשיבו לזה ממה שהיא שלחה, מה שאני שלחתי ויש בשמה, וכן, אז אולי אנחנו, אני אתן לה גם כן לפעמים לדבר עוד קצת, והגבר שלך, ריקי, אם את רוצה שאם הוא יודע הרבה יותר על ה-EFT, תכניסי אותו גם כן שידבר, הוא מוזמן, כן? יש לנו כאן עוד גבר אחד חוץ ממנו, אז זה בסדר, הוא לא ירגיש לבד. אוקיי, חבר'ה. אז אני עושה בדרך כלל את אותם התנועות בהתחלה, כי גם אנשים אוהבים לחזור על אותה שגרה, כשחוזרים על אותה שגרה, אז אנחנו לומדים את זה בעל פה, ואז אפשר לעשות את זה גם לבד. לא צריך כל הזמן להיות בקבוצה, למרות שהקבוצה נורא מוסיפה, נכון? לעבוד ביחד, אנחנו ממש פה משפחה, ויוצרים כאן ממש חברה נחמדה, וזה כיף להגיש ביחד, נכון? אז כמובן נתחיל תמיד ככה בשאיפה, דרך האף, שלהביא לנו צ'י עם האדמה ומאב השמיים, נשיפה, ועוד פעם שאיפה. ונשיפה. ותחשבו על זה גם כשאתם שואפים, וגם זה עובר דרך הגוף שלכם, כרגיל אני תמיד אומרת לכם להוציא דברים לא טובים החוצה. אם כי בזהו, אם אתם הקשבתם להרצאה הזאת ששלחתי לכם על ה-EFT, שם אומרים, דווקא כן, אם אתם כועסים, תצעקו, תקללו, תראו את הכעס שלכם. גם אני תמיד שאני אומרת לכם שיש איזה רגשות, לא, אני מדברת על הרגשות של הריאות, בריאות יש צער, אז גם כן צריך להכיל כל דבר, ואנחנו, הכעס אצלנו, יש לנו בחמשת האלמנטים שלנו, הוא כאן בעיקר בכבד, ואז גם כן, כמובן הכעס, אז צריך כועסים, גם צריך להבין שיש כעס, אז אני לא כמו שהם שם מצעק, אוי, תצעקו, תצעקו, תפקו, תפקו, יש לכם כאבים. צריך להכיל כל כאב, כל רגש, כדאי להכיל אותו, אבל אחר כך כדאי גם להרגיע, להירגע, כן, להמיר את כל הדברים האלה ודברים אחרים. כן, אנחנו אוהבים להמיר, אנחנו בצ'יקונג אנחנו עושים המון נשימות טובות, ומתיחות טובות, כן, זה כיף, כן. השאיפה... ונשיפה, תמיד שאיפה דרך האב, ונשיפה דרך הפה או דרך האב. וגם זה ככה, זה כאילו מתיחה יפה של הידיים, נכון? והנשימה עמוקה, נסבר לכם המון פעמים שאנחנו נושמים, אני עושה תרגילים של נשימות, אנחנו ממש פותחים את הריאות הרבה יותר בגדול, וזה חשוב מאוד, כי ביום יום שלנו אנחנו... פותחים ככה וככה ונושמים בקטן, הריאות שלנו לא כל כך גדולות, והתנוחות שאנחנו עושים בצ'יקונג הן ממש מגדילות את הריאות, וגם אנחנו לפעמים ככה מתכופפים קדימה, הזווית הזאת של ההתכופפות
זה גם זווית טובה, שהריאות יכולות להכיל הרבה יותר מ-30% מהכמות שלהם של חמצן בכל הגוף. פשוט נשיפה ונשיפה. אז נעבור עכשיו על כפות הידיים, נעשה לנו מסאז' טוב. אתם זוכרים שהמרידיאן, איפה שעובר הצ'יט של הלב, מתחיל לנו פה, ואת השכי, ועובר עד הזרת, ונעשה לנו מסאז' בזרת, בצד השני. הריאות, נתחיל, המרידיאנים שלנו מתחילים פה בקן הכתף קוראים לזה, אפשר לתפוח כאן בצורה כזאת, כן. וגם כן לעבור כאן, המרידיאנים שלהם עוברים עד האגודל, כן. וגם בצד הזה על האגודל. וכבר חזרתי על זה שמעטפת הלב, המרידיאן של מעטפת הלב עובר עד האמה, תכף נעשה מסאז' גם לאמה, והקפיצה והאצבע אל שני סופי המרידיאנים של המעי הדק והמעי הגס. אז חשוב לעשות מסאז' לכל אצבע לחוד, באמת עושים משני הצדדים, עושים ממש סיבובים כאלה, ולוחצים בסוף וזורקים מחשבות לא טובות, לא דף שעון שלי, זורקים רגשות לא טובים, פחדים שיש לנו, מתחים, כל מה שאתם לא אוהבים בתוככם, תזרקו, כן, תשתערו ממש טוב, תרגישו מצוין, כן, יופי לנו. יכול לזרוק, תרגישו טוב, תשמרו על חיוך על הפנים, ממש טוב. ופה זה... מה? אוקיי, מה? אני שוב פעם סוגרת, רגע, שוב פעם מישהו מדבר, אני שם לכם שוב פעם על מיוט, כן, ואתם יכולים כמובן תמיד לפתוח, ואני אעשה אותי גם תכף בגדול יותר, רגע, ראינו כאן גבר אחד, יש לנו עוד גבר אחד כאן, יופי, אני תמיד שמחה שמגיעים אלינו גם גברים. אז פה זה שורש היד, ופה אני עושה ממש מסאז' לכל חמשת המרידיאנים שלי פה, וגם פה, אפשר גם בתיחות כאלה, כמו שהסינים אוהבים לעשות, אז אנחנו נראים כמו פרח יפה, 60 פעם עד 100 פעמים. גם פה הזרת, שסוף המרידיאן של הלב, יורדים עד למטה, עד השקע פה למטה, וקוראים לזה כאן הרוח שלנו, הנפש שלנו. אז גם פה חשוב לעשות ככה, 60 פעם עד 100 פעמים. או בצורה כזו, שאני גם אוהבת, אנחנו גם מתישים פה על הצוואר שלנו, אתמול הייתה כאן סבא שדמובה שכאב לה הצוואר, אני מקווה שזה עזר לה בצורה כזו, וגם פה, אתם זוכרים, שפה, כאן בין האגודל והאצבע, זה מקום שממש ממש טוב נגד כאבי ראש וכאבים בכל הגוף, ו... אתם זוכרים שבכיוון שזה הריאות, וזה גם האלמנט של המתכת, כן? אז כן, זה פה גם המתכת עוזרת, כן. וגם בצורה כזאת אפשר לעשות, כמו שעשינו עושים, 60 פעם עד 100 פעמים, וחשוב גם לעשות בין האצבעות. כן, ממש טוב. בואו נעשה עכשיו גם כן משהו שאת המדיטציה שמישהי הזכירה, שאומנם לא של ה-EFT שדיברנו על זה, אבל מדיטציה של נתיבה שלי. אני עושה, מחמם את הידיים, ותניחו את הידיים שלכם על העיניים, תעצמו את העיניים. אני לא אעצור, כי אולי אנשים יתעצמו, אבל אתם תעצמו, ותתרכזו בכם, ותנסו פנימה, תסתכלו בתוככם, תראו את הלב היפה שלכם, הלב הרחב והטוב, איזה לב טוב יש לכם, מלא נתינה ואהבה, ותחשבו כמה אתן טובות, כמה אתן חכמות, איזה איכויות יש לכם, בלי סוף, תחשבו כמה שאתן בסדר וטובות, תאהבו את עצמכם, זה הדבר הכי חשוב, לאהוב את עצמכם, כי אז תוכלו לעשות בהפתעה לרעך כמוך. רק שאוהבים את עצמנו, אפשר לאהוב את האחרים. אז קודם כל תחבקו את עצמכם, תאהבו את עצמכם, ותמיד תקדישו דקה אחת ביום אפילו, לפחות, כל לילה לפני השינה,
כן, תעצמו עיניים, תתרגזו בעצמכם, או בבוקר שאתם קמות, או עכשיו אפילו, באמצע היום, גם טוב. טוב, נוריד את הידיים, מהעיניים, תפתחו את העיניים, ונעבור שוב פעם על הפנים שלנו. כן, בלסת יש הרבה נקודות דיקור, ופה, כאן, מתחת לשפה ומעל השפה, פה זה מרידיאנים שעוברים למוח, זה חשוב לעשות את זה. פה בצדי האף, האף זה קשור לריאות, אז כאן זה גם כן מגיע גם לריאות, בעיניים. פה זה אמרתי לכם, זה העין השלישית שלנו, לעשות גם על הגבות פה, ולזרוק שוב כל מה שלא טוב, מסביב לאוזניים, תתחו החוצה. מה שאתם זורקים, הלכלוך שאתם זורקים שיש לכם בגוף, הדברים לא טובים, זה קומפוסט, זה נהיה קומפוסט לאדמה, שהיא תצמיח לנו מזה פרחים. אז דברים טובים. ופה, כמו שאמרתי לכם, פה זה הבחווי, זה צ'קרה של הכתר, פה יש 100 נקודות דיקור. פשוט גם פה לטופת, בעדינות, פחות, פחות לסרוק את יפה. ולמה לא גם באורך הפקיד, עשו לכם גם עבורים שם, זה ממש נעים, ובגב העליון, גם נדע, אני רוצה לצבות עצמי, בצבא, גם פה את העיגולים האלה שדברים הסברתי לכם, לעשות בצד השני, לפני השנה תעשו 31 פעיל, אפשר קצת לרדת יותר, ולמה לא לטפוח גם פה קצת בלב, ובהריאות, ובואו נראה קצת אפילו הנה, לכבד שלנו, קצת חול, לבטן, נעשה את זה בבטן כשנעמוד, נעשה יותר, אתמול גם עשינו מסאז' כזה לבטן, אפשר גם עכשיו, כזה עיגולים עיגולים, נעדה. עכשיו שאני אעשה סיבובי כתפיים, אני אראה לכם גם את הדרכיים שלי, תרימו את הכתפיים, אורה, למטה וקדימה. עושים את הדרכים גם ללטף, את הברכיים שלכם. אבל כשאתם עושים סיבובי ברכיים, אל תשכחו שיש לכם שכמות מאחורה, ואת את השכמות שלנו להתנשם מאחורה. תודה טובה, טובי, מגדיל את החזה שלנו, מכניס הרבה יותר חמצה לגוף, מותח את כלוב הצלעות שלנו, אנחנו רוצים שהכלוב של הצלעות יהיה גדול יותר, וחשוב מאוד מאוד למתוח את הצלעות לצדדים, למעלה, למטה, קדימה, אחורה. כן, ופה אנחנו עושים כאילו אחורה, שאנחנו נותנים לשכמות להתנשק מאחור. בברכיים, אפשר גם כן, תמיד אנחנו עושים עיגולים, נכון? עיגולים כאלה בברכיים. פה כמו שביד, אני אסבר לכם שזה היין של היד וזה הים, הצד הנקבי, הצד הזכרי, הצד הזכרי קוראים לו גם ווי צ'י, שזה הצ'י המגן שלנו, וגם פה קוראים לזה יין ויאן, כן? ואפשר גם לא רק סיבובים, עיגולים, עיגולים, אפשר לעשות צורה של שמיניות גם כן, למה לא? קצת יותר קשה. ותמיד אני שוכחת, לאחרונה שכחתי להזכיר לכם גם את העיניים, יש לנו פה שתי עיניים, פה, בברך, עשו להם בעדינות, עשו להם פה מסאז' טוב, גם חשוב, מאוד חשוב, כן? ואני מזכירה לכם גם כן שמתחת על הברכיים גם חשוב לעשות מסאז', כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון. אז חשוב שתעברו עליהם, כדי שלא יכאב לכם הגב התחתון, הרבה אנשים סובלים מהגב התחתון. אז ג'וסלין נכנסה קודם, ג'וסלין שלנו זה הרפלקסולוגית שלנו, היא גם כן הזכירה שם, המרידיאנים של הגב התחתון, לא רק שהם עוברים, לא רק שהם עוברים פה מתחת לברך, הם גם עוברים על מגיעים מהדנה, עד מעל הקרסול ובעקב. אז לכן, כדי שלא יהיו לכם כאבים בגב התחתון, נעשה גם אחר כך תרגיל בעמידה, תראו אחר כך גם כן, אבל זה גם תרגיל טוב, כן? לעשות מסאז' למרידיאנים שלנו, שעצ'י, כן? מאוד חשוב. אתם זוכרים שדיברנו שאיפה שיש תנועה, יש בריאות וחיים.
ואיפה שכואב לכם, סימן שנתקע שם, צ'י נתקע, אין מספיק צ'י שעובד. אז לכן התנועה מאוד חשובה. תעשו גם ברגל השנייה, מתחת לברך, ותעשו לשני, תעשו את המסביב ותעשו. כן? שיהיה לכם ממש מסאז' טוב שם, למרידיאנים, לצ'י הזה שעובר בגב התחתון, ומקווה שלא יחד לכם בגב התחתון. כן? אחר כך בעמידה נעשה עוד תרגיל כזה נהדר. נכון כיף, גם כתפיים גם קדימה ואחורה, תמיד השכמות, תמיד מסאז' ברגליים, וגם אפשר לתפוח על הרגליים, לתפוח אחר כך עוד קצת, גם לפנים, גם הצדדים, גם באמצע, גם אחורה, הכל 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 הכל. אז עכשיו בוא נעשה קצת אז בואו נתן את הזרים היד, צד אחד, צד השני. סידורים קטנים. סידורים קטנים. אבל שלא יחייב לכם, אם כואב לכם תקטין את העיגול. פה זה מכין אותם לקראת התרגיל, שאני מאוד אוהבת התרגיל הראשון שלנו. זה נקרא צבא העגור. אז תמיד הקודקוד לשמיים, כדי שהגב שלנו יהיה ישר, תשתדלו לא להישען על המשענת של הכיסא או של הספה, שאתם ישרים, והאצבע מובילה אותנו לעשות עיגול יפה בקלות. ואחרי שאתם רגילים, אפשר להוריד את האצבע ולעשות בלי האצבע. אתם רואים שהגב העליון שלנו קצת מתקפל, תרגיל נהדר, אגב העליון, לצוואר ולעורף. מי שרוצה לרדת קצת יותר, אפשר קצת יותר לרדת אפילו עד הברכיים, עד המתניים. אפשר גם לשנות כיוון. נחזור חזרה. אני מקווה שאתם כולכם, אתם עושים איתי תרגולים. אתם יודעים שאני תמיד מתחילה בתרגול הזה. אין אף פעם כאבי צוואר, גב, עליון. וגם אין לי כמעט כאבי גב תחתון. כי למרות שהולכים לאט, שעומדים הרבה, אז יש לזה כאבי גב, אבל אני תמיד יודעת איך לעבוד על זה שלא יכאב לי. כן. אז בואו נמתח עכשיו את הידיים קצת, קדימה. וכדאי גם לנער את הידיים, כן, כל חמשת המרידיאנים שלנו, שלום, שלום, שלום לכם, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, לכו לשם, לכו לשם, תעשו לכם, תעשו לכם סלט טוב לארוחת ערב, איזה יפה, תעשו סיבובים, נעימים, על הכיסא, איזה יופי, צד שני, לשלוח את הזור על הצד הזה, על הצד הזה, מרידיאן של הלב, מרידיאן של הרעה, ותעבור מישבן לישבן, וגם, טוב לעשות ככה, וככה, ועכשיו נעבור גם לתחות הרגליים, צריכים לראות אותי, קצת קשה לי פה, קצת נסתובב ככה. אז קודם כל, לפני כן אני דוחסת קצת את הברך, תרגיש את המתיחה כאן בירך, תחת טובה מאוד, ותחת ככה את הבעונות, ואני נעשה טוב, ממש סקסולוגיה, ממש נותנים לנו כאן בכל האיברים של הגוף שלנו, אני במיוחד אוהבת את המוח, אני לא רוצה שיהיה לי אולציימר, וגם פה בין הבעונות, אני אראה לכם את הצד השני, בין הבעונות, כאן זה גם כן טוב נגד צורבת, ושתי הבעונות הגדולים. נגד צורבת. ועשינו גם פותחים, גם פה, 60 פעם עד 100 פעמים. לא נגיד עד 60. רגע שנייה.
הערך, תגיש את ההנחה של הערך שלכם, מקווה שטוב לכם ככה. אני עושה את זה גם במיטה, שאני הולך לישון, שאני קמה בבוקר, אפילו בעמידה לפעמים אני עושה את זה. מאוד חשוב, זה תרגול נהדר. ומפש טוב, ממש לגעס את כף הרגל. ופה, פה, למשל, פה זה הגב שלנו, פה זה הריאות, כל מקום פה זה משהו, שכל מקום בגוף זה שיח. בעצם זה כמו, זה כאילו הגוף שלנו, פה זה הראש, כאן כל הדברים של הראש הם פה, וכאן שאר הגוף, ופה זה כאילו הישבן. ושלחתי לכם בכמה פעמים את המופע. יש כמה מפות, לא כולם מסכימים, בדיוק איפה כל דבר, אבל זה נחמד לדעת. כן. יש פה מסאז' במוח, אני לא אתבל דימנציה, כן. ובין הבעונות. עוד תחילה עכשיו לעמוד, ואני מקווה שאם יש איזה שאלות או משהו, אפשר לצאת החוצה מהניות, לראות משהו, לומר משהו. אני יכולה בציריך, אני לא יודע אם יש הרבה מה להראות לכם, בצד השני של הכביש שלנו, לא חשוב, לא, לא חושב שזה משהו יותר יפה, יפה מהחוכים, לא מראה לך. אבל בינתיים עומדת כרגיל, סוג קטן, ברוך על הכתפיים שלי, הברכיים שלי טיפולת כפפות, הישבן יושב על כיסא גבוה של פי, הכתפיים תמיד רפויות, השתדלו כל כמה פעמים בשביל יום תזכירו לעצור את כפיים, כפיים, כפיים. הראש הקודקוד לשמיים, הסנטר קצת פנימה, הלשון על החיך העליונה, ואנחנו מסובבים לאט לאט, האדם מצד לצד, כן, התחלה הידיים לא ממש רצות שם, ועם הזמן לאט לאט הידיים, ככה, מתחיל עוד קצת להסתובב יותר. בואו יחד עם העד. ואפשר להתחיל לתפוח לנו על הדנטיון התחתון, והבטן שלנו מתחת לטבור, פה יש לנו את המחסן של הקפי הפיזי שלנו, לתפוח תפוח עליו, והיד האחורית, תפוח על הכליות ועל המינגמן, המינגמן זה בין הכליות, הכליות שלנו, אני אתפוח עליהן, עושה את המחסן שלו, מינגמן זה איפה המולד שלנו, תמיד לחזק אותם, כוח עליהם. סיבוב יותר גדול, סיבוב סתכל אחורה, אפשר להרים ומקל, או בוהם, יותר גדול. כמה לחזק. אם תגיע אפילו עד הכתיפה, אתה ממש צריך להרים את העקב, יכול לעשות יותר גבוה, זה ממש. אם אפשר לבקיע פה על הגב, מגישים על הגב, זה בעצם הרעות שלנו. אבל אם מישהי פה בהיריון, חבר'ה, לא לעשות את זה. זה יכול להוריד גם את הבלד, רק את המתח. רק רוצים להוריד את המתח. יופי לנו. תקפסו קצת. על ה... לא, לא לבעונות, על הכאבים של החיים, ותנערו את הידיים שוב פעם, כמו שעושים קודם, הפעם שעושים את זה תכתוב, כאילו איך שהצ'י ממש זורם לכם. תוכלו להניח את הכאבים על הרצפה, ורק לתת לברכיים ככה. ידיים עד למעלה. טוב, נוח לכם. אז תרגיש איך גם הדם זורם וגם הצ'י זורם. אתם מרגישים את איך שהידיים שלכם מלאות את שם. אני גם אוהבת לעשות, להביא לעולם כל מיני וזכפת. הבטן שלנו צריכים שתהיה הרבה שלי,
מרפא, לא רק שבעי, זאת שבעי שמרפא אתכם. אין בזאת, לא הסברתי לכם, סימה שאתם תתפיעו. ולעזרים את זה, בכל מיניות, לאט לאט. והלב כעת פה אנחנו נותנים אהבה לעולם זה המרכז הרוחני שלנו של המדינה שלנו בצ'יקון זה המרכז הפיזי של השיא הרוחני ופה זה התודעה שלנו האנטי והבחרי שלנו זה העולם עובדה להעביר. פה ממש קטוש את שני. לא רוצה. רגעי להרגיש. מעיין המבריה, פה זה הלב שלנו, זה בארגון בסיני, למטה בקף הרגל זה גם כן כאילו הלב שלנו שם, קוראים לו מעיין המבעבר, הוא נוגע באימא גם מה מראה לאהבה, ובא לנו אהבה, לחזק את אותה. תודה רבה. ונעבור לתרגיל הזה, שאנחנו עושים... של הנדל גדול יותר אפשר לעשות מפתן על המפניים או לפתות איך שמוח לכם בטבח שלכם גדול אני אצפה את זה תמיד בצורה של שמיות אני אצפה את שמיות של שמיות מרגישים יותר בפיצול בגוף בגלילים בגלילים עכשיו נעבור גם לתרגיל צל נגד הכאב בגב התחתון, אני אבא אתכם, יד על הזנב, יד על הבטן, על הדעתיים התחתון, נגד את הזנב ונצאים. אחוסים, עוד כזה שמתקים אותם. אני יכולה לעשות את זה. זה הכי קל לעשות את זה ככה. רק הסוף. תדאגו שכל הטורסו שלכם פה מפנים יישאר ישר ולא יזוז, והקודקוד כרגיל לשמיים והראש לא זז, רק האגן זז. רק זה למחיר. ואחורה. היא נעבדה בגב התחתון. אני מקווה שאתם אוהבים את זה כמוני, אם אתם עושים את זה כל יום, לא יהיו לכם כאב בגב התחתון. בנוסף לכל המסאז'ים שאני לימדתי אתכם לעשות, אז בטח שלא יהיו לכם כאב. רוב האנשים כואבים להם שם. וגם מישהי שאלה אותי אתמול על על בית חולים של ללא תרופות, לפי יש לכם בתי חולים ללא תרופות, שם, ועושים את זה כל כל היום, ואנשים יפאים, חוזרים לפעמים, כן? אז אני מקווה שגם אתם תמשיכו לתרגל, ולא תצטרכו להגיע לבית חולים, ולא תהיו חולים, תמיד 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 תברי את עצמכם, איפה שיש תנועה, יש בריאות, בואו עכשיו, נהיה עץ ברוח, ונעניין, הרופים שלנו, עוד עם כלבלבים שיוצאים מהמים ומנערים את הפרווה שלנו, ונשארים יותר בריאים מהאדונים שלנו, נכון, כן. תביאו לעמדה, לעשות לפחות פעם ביום, לא קשה, נכון? הכל נעיה. אוקיי, אז עושים את הרגיל הראשון בגב העליון, תרגיל כזה, להכניס את הזנב ולגב התחתון,
ועכשיו נעשה משהו לגב האמצעי, תרגיל. אז אני שמה קודם כל את הזרת שלי, את הזרתות שלי מתנשקות, ואז הגודלים הולכים אותי אחור, והחזה שלי מתרחב, ואני שואפת אפילו דרך האף. פה נשיפה ונשיפה של הזרתות, פה שאיפה ונשיפה של השחמות, כן, נשיפה ושאיפה. פה הגב שלנו מתקפל, וכל החוליות נפרדות אחת מהשנייה, תרגיל נהדר לעמוד השדרה. ופה חוזרות חזרה החוליות, והשחמות מתנשקות, והמון המון חמצן יש לנו בריאות. כמו שאמרת לכם קודם, הזווית של הריאות היא הכי טובה, גם ביוגה עושים את זה, לא רק בצ'יקון, זווית נהדרת שנותן לנו ממש המון המון חסם, הרבה יותר מאשר כרגיל ביום יום. ושוב אני מראה לכם אותי, אותי מהצד, שאני אומר, זה פנימה, גם תכנסו בזנה. אז נגיד כאלה. או כמור. או כמור. אוקיי. אתם ירגע לפעמים, תרגיל לתרגיל, תרגיל לידיים, תרגעו, נרים רגל כרגיל, כמו שאני אתם עושים, נרים את הברך לתשמע, לא, חש תחזיר איזשהו מקום, עוד צד אחד, צד שני, תרים עובד השדינה, עוד צד אחד, אוקיי, עשינו את שלושת התרגילים לגב העליון, לגב התחתון, וכן, הכל עשינו בשביל הגב האמצעי, וגם נרד למטה. עד הרצפה, עם החוליה העליונה, נרפה הכל, את הראש, צוואר, את הכתפיים, את הזרועות, כל הגוף מורפה, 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 ועשו שלום עם הראש, כן, כן, ולא. תנועה, למה זה, כמה שאפשר, עד הרצפה אפשר, תשאירו את הברכיים פתוחות, תרגישו שהדם זורם לכם לתוך הראש, תרפו הכל, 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 כמה שיותר, הרגשה נהדרת, מי שיכולה גם ליישר ברכיים, להרגיש מתיחה בברכיים, ‫אז על החוליה התחתונה, ‫תברינו לאט לאט, ‫חוליה וחוליה מלמטה. ‫נדע. ‫דוקי דוקי, לא פיננו. ‫בוא נשחרר קצת, ‫נרפא את הגוף עוד פעם, ‫נרים ידיים בשאיפה, ‫הרפיה. ‫בדרך אף והרפיה. אתם זוכרים שאתם עושים את המאמץ יותר קצת, מתיחה, אז הרפיה יותר טובה. אמרתי לכם שגם בשינה שהולכים לישון בלילה, קשה לכם לרדת, תעשו לעשות מתיחה בגוף שלכם בכל המקומות, ואז הרפיה. וגם הצידה, שפה, טבע, את עדיין פה איתנו, רוצה לשים לנו את הגורים? הגורים, כן. בבקשה. יופי. גורים אני על רגל אחת, הרגל השנייה רק על קצות האצבעות.
יד למעלה, יד למטה, מתחה נהדרת ושיפה, ואז מתפסים ומשפים. ושמו טוב. תודה רבה לשאלה, יופי לנו. מספיק, כן. אוקיי. אז עכשיו רוצים לעשות את חמשת האלמנטים שלנו. כמו תרציתי לכם את התה, נכון? אני יודע שביקשת תה. נעשה את חמשת האלמנטים. אפשר לעשות גם דברים אחרים. למשל, משהו לא הגענו, אפילו אתמול התחלתי עם ה-18 ולא הגענו לתרגיל הזה, שאני גם אוהבת שהולכים מרגל אחת לרגל שנייה. בואו נעשה את זה קודם ואז נעבור לחמשת האלמנטים. אז מרימים עקב, מרימים את הראש מאחורה, את העקב משם, ממש מרגישים את אימא האדמה מתחת לכפות הרגליים שלנו. ויש לנו כמה תרגילים כאלה עכשיו, קודם כל, תספה, תשוב מסכמות שלנו מתנשקות. אז פה יש לנו משיקה מאחורה ופיתות מקדימה, ממש אנחנו מתנים אהבה פה. פעמות מתנשקות, ופה אנחנו מחפקים, אהוב ליבנו שאיננו איתנו, או תקנו איתנו שזה אנחנו, כן? תאהבו את עצמכם. פעם לחפה. תרגיל מיטה, בואו נחזיר את הרגליים שפה, תעמדו מרגל רגל. גם תרפו אפשר לעשות לעשות גל, גל של... תגיד את זה שעשיתי אתכם כבר כמה פעמים, אנחנו ממש צורכים ברגל אחד קדימה, ואנחנו ממש צורכים, ואז מגינים על עצמנו, על הראש, על פנים שלנו, ועל הלב שלנו, מגינים. זה הצליל שטוב לכליות שלנו. עוד פעם. מרגיל נחמד לכליות. יד מגינה על הפנים, יד מגינה על זה. יש עוד תרגיל כזה גם כן לכליות, מה נעשינו, גם כן רגל קדימה, אבל פעם אנחנו לא מתנדבים, אנחנו מתקים את הדרכיים, ושמים יד אחת קדימה, את היד של הרגל פה, יד מתחת, ואנחנו עולים למעלה, תופסים בילון למעלה, ומושכים את הבילון למטה, מושכים למטה, אנחנו מעלים את העקב של הרגל האחורית,
עושים. אז עוד פעם. טוב, אנחנו תופפים את הברכיים. עולים למעלה, תופסים בילון עם היד למעלה, תופסים בילון, מושכים את הבילון למטה, מעלים את העקב האחורית ועושים... תרגיל נחמד גם כלקליות. מה לעשות? עוד פעם, אני מעלה את היד למעלה, תופס את הבילון, מושך את הבילון ו... אתה מושב, מתעטב את הדרכיים, ידיים עולות למעלה, תכת את הבילון ו... נושבת, מעלה, תכת את הבילון, רגליים, נושבת אותו דבר בצד השני, אז רגל אחת קדימה, היד הזאת קדימה, היד השנייה מתחת למרפק, עושים את הדרכיים, כאילו יושבים, עושים את הדרכיים, הדימות, מעלים את היד למעלה, תופסים שם בילון למעלה, מורידים את הבילון ומעלים את הפקד של האחור. עוד פעם, יושבים על הדרכיים הפוך. מעלים את היד למעלה, תופסים את הבילון ומושכים אותו. ואז הרגליים מתיישבות, עוד פעם יושבים על הרגליים, מרימים את היד, תופסים את הבילון, מעלים את הרגל האחורית, בעקב האחורית, אז עוד פעם כאן, לדרכן החצות, נותנים את היד למעלה, תופסים את הבילון, מושכים את הבילון. מי שרוצה להיכנס עכשיו כל כך מוכן, למה לא מצליחה להכניס אותה? לא מצליחה. אני לא יצאה, היא חיכתה בטח המון זמן, זו הייתה איריס. לי שבע, אני יכולה לכתוב לאיריס שאני מצטערת שלא ראיתי אותה. קצת מורחה, הרבה אנשים לא הבינו שהתחלתי כל כך מורדם היום. ובדרך כלל ביום שישי, ביום חמישי, היום יום חמישי, נכון? יום חמישי בדרך כלל זה היה השעה הגבוהה שלי בשש. אז התרגלתם כבר שאתמול עשיתי משהו מיוחד בשבע. טוב, אבל נותן לנו קצת זמן. רציתי לעשות אתכם את חמשת האלמנטים. טוב, אז נעשה את חמשת האלמנטים. לא נשתה הרבה זמן, אבל נעשה את זה. אנחנו יודעים, אנחנו בפיסוק רגיל שלנו. שפים, ונושאים. ואחת, אנחנו אלמנט החורף, המים שלנו, והוא קשור לכליות, קשור לרגש, וכמו שהמים קופים בחורף, אנחנו קופים, אנחנו מפחדים. קופקים ולא מעיזים לעשות משהו. אז יש גם דברים טובים בפחד, לפעמים זה מגן עלינו מאסונות, אבל בכל דבר צריך איזון, צריך אומץ, אומץ. אז זה האלמנט הראשון של החורף, הצד הצפוני. אוקיי, נעבור עכשיו לאביב, העץ, העץ. תומך מאימא אדמה, ועד השמיים עושה פוטוסינתזה, משם שם למעלה, פורס את הענפים שלו, על כל העולם, והכל, גם כן, ונשיפה. והאיברים שקשורים לעץ, העיק שלנו, עם הכבד שלנו, וכלומר, שכל מסיר, אני לא יודעת מה עשיתי היום, אתמול שכחתי להגיד לכם כיס המרה, שעשיתי את התקפות האלה פה, המרגם של כיס המרה עוברים פה, בירכיים חיצוניים. והרגש, ואני הזכרתי גם כל קודם, הרגש של הכבד למשל, זה הכעס,
כל רגש, תרגיש. מוד, איך, סליחה, לדוח, לדבר, לשוחח, להגיד, תמיד למצוא משהו. וגם העץ הוא גם כיוון שהוא פורץ החוצה, כמו שהשמש זורחת לנו החוצה. זה גם המון דברים חדשים, אומרים שהאומנים, האומנים הם בעיקר האלמנט של העץ, שאנחנו גם חוצים החוצה דברים חדשים, כל דבר חדש, תילקות נולדים גם כאילו פריצה. ואנחנו לכל אחד מאיתנו יש שם משהו מתפתח. נעבור עכשיו לאש, שזה אלמנט הקיץ בדרום, והוא שייך ללב. והרגש, אהבה ושמחה, גם כאן אנחנו, אהבה למילה. אבל גם כן, כמו אש, אש שורפת, גם אהבה יכולה לשריך הכל. אז זה האש. ושעוברים עכשיו למערב, נעבור לאמצע של העיגול שלנו, וזה האדמה. אם האדמה שלנו רועדת אותנו, אם האדמה קשורה למערכת העיכול שלנו, והקרבה והחול. ושם אין ממש רגשות, ושם יש מחשבות, אולי לא טובות, דאגות, כמעה. וגם פה צריך תמיד איזון. ואחרת מה יהיה, נקבל עצירות או שלשול, וגם דיברנו על זה גם אתמול, נכון. גם אם האדמה צריכה ללמוד לא רק לתת, צריכה ללמוד גם. גם לקבל לפעמים, ולתת לילדים שלה לעזוב את הבית בגיל שלה. עכשיו, האלמנט החמישי שלנו זה אלמנט המתכת, מהגודלים למעלה, כי זה המרידיאן של הריאות, המכונים למעלה, שקפה, חדשים, מבעקת, אז המתכת קשורה לריאות, והרגש שקשור לריאות, כמו שאמרתי גם קודם, וכל רגש צריך לדעת להכיל כל רגש, וגם לדעת להמיר את זה במשהו אחר, לא מהעץ, למשל העץ, בוחים, הוא לא בוחר כשהוא מאבד את העלים שלו, הוא לא בוחר ויודע שהעלים יצמחו באביב מחדש. אבל להמיר בדסות את הילד חלה ומשהו אחר. אז טוב, הזמן שלנו כבר כמעט נגמר. נורא מצטערת שהחמצתי רגיס. אולי עוד כמה אחרים לא הסתכלתי הרבה, מצטערת. אז אני לקראת הסוף תמיד אני סוגרת את הריקורדינג.